לנצברג, שבא כאילו כבנקר, לא נמצא פה, מהות העסק הוא אחר מאשר גלבוע גליל, שזו קומדיה של טעויות, ולא בפעם הראשונה ניגע בזה. בני מול גרשון. שני זווית של החסימה. האם זה אסיסט שביעי של גיל בני, תרשום, תוסיף, אל אמין עם השלשה. ולוקחים את היתרון. 60-59, אל אמין שוב מקבל לקצ'ן שוט ושם את השלשה. יש שחקנים ארץ שיכולים לבוא לקבוצה ומיד להיות טובים, זה עניין של פשוט סוג של שחקן ואל אמין. טכני מאוד, אבל הוא לא חי את המשחק כל הזמן. וזה מתחבר למה שאתה אומר. אל אמין, אל אמין בזון. 5 נקודות מהירות של גנט ושל חיפה, כבר ירד ל-12 הפרש שאנחנו ב-5 דקות עכשיו. זה חצי דקה שבן מורנח, אה? וואו, ואותו. בסיום המשחק אנחנו נשאל את אלעד חסין מה הוא ראה, מה קרה שם. שאל אמין לוקח עוד שלושה ועוד קליעה. פשוט